אם אתה סומך על הקדוש ברוך הוא, אלוקים מושיט לך יד ואומר לך, במילים פשוטות, סמוך עליי, תישען עליי, אני אוהב אותך, אתה בן שלי. אם תישען עליי, אם תסמוך עליי, אם אתה תשים את הראש שלך עליי ותגיד, אלוקים בך בטחתי, לא אפחד, אני מבטיח לך שאני אשמור אותך. גם כי אלך בגיא צל מוות לא ירא רע, כי אתה עמדי. דוד המלך עבר מלחמות כל ימי חייו, כל ימי חייו. המלמד ידי לקרב אצבעותיי למלחמה, הוא היה לוחם אמיתי, גיבור שבגיבורים. כל חייו רצו לרצוח אותו, לאכול את בשרי צרי בו יבי לי. לדוד אדוני יורי ואישי ממהר, אדוני מעוז חיים יפעל, בקרוב עליי מראים לאכול את בשרי צרי בו יבי לי. עטפו אותו כל החיים שלו. והוא אומר משפט על מותי. משפט מדהים. באלוקים בטחתי, לא ירא, מה יעשה אדם לי? מה אתה מפחד מהמילה שלי? בוא עולם אוהב אותך. אם אתה לא סומך עליו, תפחד. אם אתה לא סומך על בורא עולם, אם אתה סומך על חיילים ועל שוטרים שיבואו להציל אותך, אח יקר שלי, תפחד. יש לך סיבה לפחד. אבל אם אתה סומך על בורא עולם, אם אתה סומך על בורא עולם, שהוא מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד, שהוא מלך כל העולמות, שהוא הגיבור שבגיבורים, שבידיו נפש כל חי, לא יעונה לך כל רע בחיים שלך, הבטחה אלוקית, מה אתה מפחד? צריך ללכת לחדר האטום, לחדר המוגן, למרחב המוגן? כן, אלוקים ציווה עליך, תעשה השתדלות. אבל לא החדר המוגן יגן עליך, לא בטוניאדות יגנו עליך, ולא כסדת יגן עליך, ולא שום דבר יגן עליך. ולא F-15 ו-F-16 ו-F-35. אף אחד מהם לא יגן עליך, רק אלוקים יגן עליך. אם אתה יודע את זה, אם אתה סומך עליו, אם אתה נשען עליו, אתה מסודר, אחי, אתה מסודר.